הזוהר הקדוש, דף היום, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים, אמורים ללמוד קי"ב, קי"ד. אנחנו בקי"ד, בראי המאמלה. אומר שהמצווה להביא קורבן, על סנהדרין גדולה שטעתה. מי זה סנהדרין גדולה? או מי סנהדרין קטנה? אומר, סנהדרין גדולה הם אלו שהיו שופטים את העם כשמשה רבנו היה עליהם ראש הסנהדרין. סנהדרין קטנה היא כשהיה אהרון עליהם. משה הוא שושבין של המלך שהוא תפארת, ואהרון שושבין המלכה שהיא מלכות. שתי צורות שבהם אדם שופט, יכול לשפוט דרך הלב ודרך המוח. השפיטה של האדם דרך המוח, כנגד הדעת העליון, שהוא משה, שהוא צריך להיות מופשט לגמרי מעצמו כדי לשפוט. שמשה רבנו שהוא מבחינת הנצח, הוא צריך להיות כמו שמיים, שהוא זה שעולה לשמיים ומביא לנו את התורה, כך בתוך האדם משה רבנו, הוא אותו צד שיכול להיפרד לגמרי מעצמו, ולא לחשוב באופן אישי על הדבר, אלא על האמת מצד עצמה. זה נקרא גם זיווג די התלבשות, שהיא לא מתפשטת לגוף, לעומת זאת אהרון. הוא מבחינת השושבין של המלכה, שהמלכה, ממנה יוצאות כל הנשמות, דהיינו כל הפרטים בגוף האדם, לא מדובר על גוף גשמי כמובן, את כל רצונותיו הפרטים של האדם. אז כפי שבית המקדש העיר לכל הפרטים שממנו כל הפרטים הוארו מהודו של בית המקדש, שהוא נמצא בארץ, במלכות, והשוכן שהוא הקדוש ברוך הוא יכול לשכון שם בשכינה הקדושה, ודרך אהרון שהוא הכהן הגדול, דרכו מתפשט, שזה מבחינת הוד, דרכו מתפשט לכל הפרטים. הסנהדרין, יחד עם משה ואהרון, הם מבחינת 72, שזה בסוד שם עין בית. הסנהדרין, כתוב שהיו יודעים עין לשון. שם עין פנים לתורה. מה זה עין לשון? את כל צורות השקר, או את כל הפרטים בשפה. למה זה או זה או זה? אלא שכאשר יודעים את הפרטים באותו כלל, אז כשמספרים לך שקר, איך מספרים אותו? מראים את הפרט אחד שהוא נבדל מהכלל, נפרד מהכלל. אז כשאתה רואה אותו נבדל מהכלל, אז הוא שקר. כי השקר הוא חוסר החיבור, ואמת היא מבחינת שלום וחיבור. ולכן, אומות העולם, הם 70 אומות שהם נפרדים זה מזה, וזה גורם, זה נגרם כתוצאה מגאווה. כמו שבבבל, שלא הייתה אמונה בקדוש ברוך הוא, שנמרוד הרשע בונה מגדל גבוה עד השמיים. והשם בלל שפתם. מה זה בלל שפתם? שכל אחד דיבר בלשון שונה משל חברו. כי הלשון שהיא היסוד, היא צריכה לבטא שלום. בין נצח ועוד, בין הקדוש ברוך הוא, לבין התחתונים, בין משה ואהרון. שזה בית השפתיים. שעל זה כתוב, השם שפתיי תפתח, ופי יגיד תהילתך בעולם הצילות. אז לדעת 70 לשון זה לדעת את כל צורות השקר בעולם, שכשמראים לך איזה פרט, ואתה מכיר את הכלל היטב, אז אתה מבין אם הפרט הזה שייך לכלל או לא. ואם הוא לא שייך לכלל, אתה מבין שזה שפה של שקר, אז אתה מבין את השקר שבזה. זה נקרא להבין את 70 הלשונות של אומות העולם, שכל אחד משקר באופן אחר, כי מראה פרט אחד שהוא נבדל מאותו כלל. אומר שבתורה, יש עין פנים, והיסוד הוא הכולל של זין ספירות דזירנפין כדי להעביר למלכות. במילה יסוד יש סימן
שזה יוד סוד. סוד זה גימטריה 70. והיוד הוא ההלכה אחת שנקראת חוכמה, מלכות, חוכמה קטנה שנקראת מלכות, שבה במלכות הזאת יש עין לשון. שדרך היסוד, דרך הלשון, מדברים שפות אלה. מהו הדבר בלשון שיוצר לאיחוד הזה? אומר, כאשר אדם אומר, בכל רם, בכל כוחו, יהי שמר הבא מבורך לעולם ולעולמנו היה. וכפי שאומר הארי הקדוש, שבעה ואבין, יהי שמר הבא מבורך לעולם ולעולמנו היה, יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתעשה ויתדר ויתעלה ויתעלל. שם האלה אומר המסוד שם מם בית, ששם בית, מם בית מראה על גדלות. על השלמת כלים או על גדלות, שרוצה לומר שאתה מנסה את שם השם הגדול בכל כוחך, וכתוב פרשת נוח בכל גדול, שכל זה זהירן, פיל מסביר שם בעל הסולם, שאתה באמת מוכן להמליך עליך את המלך ולקבל באמונה שלמה את המלך, שהוא הכלל. וזה נקרא שאתה יודע שבעים לשון. שכל מה שסותר, כל מה שמתנגד לתפיסת המלך, אתה מבין שזה דבר שקרי. כדי שזאת תהיה אמת, לא מספיק שאתה יודע את כל הפרטים, אלא אתה צריך לדעת גם את הכלל. איך יודעים את הכלל? כדי שיהיה עין בית, יש כלל מצד העליון, הנקרא משה, ויש כלל מצד התחתון, הנקרא אהרון. ואיך זה בנפש האדם? שכל ורגש. כשאנחנו אומרים שכל, אין אנו מתכוונים לשכל פשוט, לשכל הגשמי, אלא אנחנו עדיין מתכוונים לשכל שהוא שכל רוחני שנקראת הנפש השכלית של האדם, שהיא צד הנשמה. וגם צריך את הצד שהוא הפרקטי, שמתפשט לכל הרצונות שבאים לידי ביטוי אצל האדם, שזה ההוד, כפי שאמרנו שבית המקדש הוא משפיע לכל הפרטים, אבל את התורה שדרכה צריך לעבוד, זה משה רבנו. לכן בשכל, במצפון של הדעת העליון, המצפן של הדעת העליון, זה נקרא משה. והמצפן הרגשי של האדם, זה בחינת אהרון, שזה בחינת הוד, זו השלמות הפנימית שממנה צריך לפעול. הם נקראים משה ואהרון. עד לפה היה ראיה מאמנה. הם גם נקראים דעת ותבונה. הדעת זה כמו מחוץ לאדם, דעת עליון, ותבונה זה מה שיש באדם שדרכה הוא תופס את כל המציאות. רבי חייא ורבי יוסי היו הולכים בדרך, דיינו הולכים בדרך השם. כשהולכים בדרך יש מאמורות, יש אבנים, יש חיות רעות, וצריכים להתגבר עליהם. הדבר שמחזיק את האדם כדי להתגבר על כל המכשולים בדרך הם דברי תורה. לכן אומר רבי יוסי לרבי חייא, אם אנחנו בדרך, צריכים לעסוק בדברי תורה. בהמשך המאמר מספר לנו, בעוד שנמם ב', שהתורה מלמדת אותנו דרכי המלך הקדוש, כדי שנדע ללכת אחריו. כמו שנאמר, אחרי השם אלוקיכם, תלכו. אז הם הולכים בדרך. וכך אומר רבי יוסי, אז רבי חייא מתחיל לומר דבר תורה, ואומר, חטאתי הודיעך. מכאן הוא לומד, רבי חייא, שכל המכסה חטאיו
ואינו מודה עליהם, לא כלפי כל אדם, לפני המלך הקדוש, לבקש עליהם רחמים. לא סתם מודה, כן, אני לא בסדר, אני יודע שאני לא בסדר. אבל אתה צריך לבקש עליהם רחמים. תאנו שכואב לך שחטאת. אז אם הוא לא מגלה חטאיו, הוא מכסה חטאיו, אז לא נותנים לו לפתוח פתח תשובה. אבל אני רוצה להשתפר. כן, אבל אתה לא מצטער על מה שקרה. אתה לא מודה על החטא ואתה אומר, אני רוצה להיות בסדר. למה לא נותנים לו? משום שהוא מכסה את החטא, אז אתה מכוסה ממנו. אבל אם הוא מפרש אותם לפני הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. ומתגברים הרחמים על הדין. יש האצה לרחמים. מה האצה לרחמים? שאדם בוכה. אז הפתחים הסתומים, גם הם נפתחים ומתקבל את תפילתו. לכן כתוב, זובח תודה, יכבדנני. אם הוא זובח, דיינו, הוא מוכן להקריב את עצמו, בוכה, הכוונה היא מדמע, מערב מלכות בבינה. שבוכה, הכוונה היא שמוכן לעזוב את עצמו ולעלות למקום עליון ולראות כמה הוא פגום. אבל בכי זה גם התרגשות, שאדם מוכן להתרגש. והוא מרוגש מזה שהוא פוגם. לא מתוסכל, מרוגש. ואדם שלא יודע להתרגש, הוא לא מגיע עם הלב לעבודה. ותפילה היא עבודה שבלב. אז על מה הוא יתפלל להשם שיעזור לו? אם הוא מתפלל רק במילים, רק בפה, רק בשכל. בלי לב, בלי התרגשות מהדרך, בלי התרגשות מהלימוד, בלי ללמוד להצטער שיכאב לי בלב, לא באמת אני יכול להתקדם. והבכי, שזה עודף רגשות, שצריך להיות עודף רגשות, כאשר אתה נמצא במציאות כזאת, שאתה יודע שפגמת, אז אם יש לך כזה, אז אומר שכל הפתחים פתוחים לפניך. למה כתוב, יכבדנני, שואל הזוהר הקדוש, רבי חייא, ולא יכבדני, למה צריך שתי נונים? אומר כי שני כיבודים הם, אחד למעלה ואחד למטה, אחד בעולם הזה ואחד בעולם הבא. אומר שהמקרא הזה קשה, זובח תודה, יכבדנני, עם כל ההמשך. למה? מה קשה? כשכתוב, עודה עלי פשעי, זה מספיק. למה צריך להגיד גם, חטאתי הודיעך, ועווני לא כיסיתי, אחר כך עודה עלי פשעי להשם, וזה גם קשה, קודם כל, למה הפירוט הזה? ולמה פתאום הוא אומר להשם? אמרת, חטאתי עודי אחד, דיברת בלשון נוכח. פתאום אתה מדבר בלשון נסתר, עודי פשעי להשם, תגיד לך. ועונה. דוד המלך, שאמר שזה מתהילים, אמר כל דברים אלה ברוח הקודש. והוא כלל את כל המדרגות בתוך המילים האלה שדיבר על הוידוי. מה אמר? אמר חטאתי הודיעך. זה אמר למלכות שמיים. ועווני לא כיסיתי. זה הוא אמר ליסוד הזירן, בישהו סוד הצדיק, צדיק יסוד עולם. אמרתי, הודה עלי פשעי להשם, זהו תפארת. דיינו זירן פיד.
שכל השלום שלו. ואת השלום צריך להביא בהודעה שזה מה שהוא מבקש. מה הוא מקריב בהודעה? שלמים. שאמרנו שהשלמים באו לעשות שלום. ואתה נשאת עוון חטאתי סלע, זה באבא ואמא אילן. אם כך אומר זוהר, שהוא אחוז, מהמקרא זה אחוז, הוא אחוז בכל. דהיינו, מלכות, יסוד, תפארת, אבא ואמא, שבהם שורי הכתר. מי שמבקש בקשה מהמלך, בא אל המלך, אז הוא צריך לייחד את השם הקדוש ברצונו ממטה למעלה, ממלכות דת כתר, וממעלה למטה, מכתר עד מלכות. והם צריך מדרגה שלמה. אומר רבי יוסי, אמרת פה דברים גדולים, אבל מי הוא חכם לבקש בקשתו כדוד המלך? שהוא מרכבה, הוא יסוד, מרכבה למלכות, יסוד למלכות. אמר לו, אתה צודק, באמת זה דבר קשה, ויש לנו יצר הרע שמפריע לנו, לבקש כמו דוד המלך. אבל בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת אבלין. אומר, התורה מלמדת אותנו את דרכי המלך הקדוש כדי שנדע ללכת אחריו. כמו שנאמר, אחרי השם אלוקיכם תלכו. עכשיו הגיע תורו של רבי יוסי לומר את דברו, דבר תורה, הם הולכים בדרך. אומר רבי יוסי, כה אמר השם, כל ברמה נשמע נהי בחית המורד. ומפרק את הפסוק, כה אמר השם. אומר, בכל מקום שהנביא מדבר, איך אני יודע על מה הוא מדבר? על דין או על רחמים? אומר, לפי שם השם שמופיע. אם מופיע אלוקים או עד, מדבר על דין, אם מופיע שם הוויה, מדבר על רחמים. אז זה לפי השם. כאן אמר, שם השם, זה הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהוא מדבר על רחמים. אנחנו מבקשים רחמים מהשם יתברך. למדנו שביום שנחרב בית המקדש למטה וישראל הלכו בגלות והמחזה שמתואר הוא מחזה קשה. מה היה קשה? הוליכו את העם כשריחיים על צווארם, וידיהם קשורות לאחור. וכך הם יורדים מארץ ישראל בשפלות מאוד גדולה. והשכינה הקדושה שנקראת כנסת ישראל, דהיינו היחד, נגרשה מבית המלך והייתה צריכה ללכת בגלות אחריהם. בשעה שירדה השכינה מלמעלה והייתה צריכה להסתלק, אז היא אמרה, קודם אני אלך לביתי, לבית המקדש, לפני שאני הולכת איתם בגלות, כי זה המקום, דרכה יורדת. ואת אני אלך ואני אבכה, אני אצטער על דירתי, דיינו בית המקדש שנחרב ככה. על בניי שם ישראל ועל בעלי שהוא זירנפין, שנתרחק ממנה כשירדה. ראתה מקומה חרב וכמה דם של חסידים נשפך בתוכו. תראו קצת קשה. והיכל הקודש והבית נשרף. כשראתה כך, מה עשתה השכינה? הרימה קולה בבכי. כבר אמרנו שבכי בהתרגשות מעורר רחמים.
ונתרגשו העליונים והתחתונים. והגיע הכל עד למעלה, עד המלך, עד תפארת. שזה זיר אנפין. שמע ככה את הצער של השכינה הקדושה, רצה הקדוש ברוך הוא להחזיר את כל העולם לתוהו ובוהו, להחריב את העולם. כי בשביל מה צריך את העולם אם הוא לא משמש לעם ישראל לקבל את ההטבה השלמה? ואמר, אם השכינה הקדושה כל כך מצטערת, היא צריכה ניחומים. ירדו כמה גדודים וכמה מחנות מלאכים לנחמה. והיא לא מוכנה להינחם. היא לא קיבלה מהם תנחומים. זה מה שכתוב. כל ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה. כי לא קיבלה מהם תנחומים, כי איננו. שואל, מה זה כי איננו? צריך להיות כתוב, כי אינם, כי הבנים אינם. על זה היא מבכה על בניה, היא אומרת, לא, לא על זה היא מבכה. משום שהמלך הגדול שלה למעלה ולא נמצא בתוכה. על זה היא בוכה, על זה שהמלך לא נמצא. וכל מה שאמר, יהא שמר רבה מבורך בקול גדול, את זה הוא עזב. עזב מלהגיד יהא שמר רבה. שהשם הגדול, הוא לא מעריך אותו, הוא לא רואה אותו. הוא הסתלק מהמלך. שואל רבי חייא את רבי יוסי, אני לא מבין, למה כתוב שרחל מבכה על בניה? למה לא כתוב השכינה מבכה על בניה? עונה לרבי יוסי, כי התורה מדברת בלשון נסתר. וזה לא המקום היחיד שאתה שואל דווקא על המקום הזה, יש עוד מקומות. כמו שכתוב, מושבי עקרת הבית, הם הבנים שמחה. על מי מדובר? גם מדובר שם על השכינה הקדושה. וכתוב, יאהב יעקב את רחל, יעקב אהב את השכינה הקדושה. אז אתה רואה שהתורה מדברת בלשון בני אדם, אבל ודאי שהבקיעים, קוצרי השדה, יודעים שמדובר על סודות עליונים, וכך צריך ללמוד את התורה. אם כן, מה למדנו פה היום? למדנו שהאדם צריך שיקול דעת ושיקול לב, שנקראים סנהדרין גדולה וסנהדרין קטנה, כנגד משה ואהרון, והוא צריך האדם לשפוט היטב את מקומו ביחס לדבקות בהשם יתברך. ואת זה הוא בודק גם על ידי ליבו, שדרך אהרון, וגם על ידי מוחו, על ידי הנשמה, מצד האמת, כמה הוא קשור להשם. שזה נקרא משה ואהרון. כדי שהאדם יוכל ללכת בדרך אמת, הוא צריך להודות על חטאיו לפני הקדוש ברוך הוא. אם לא מודה על חטאיו, סוגר את השערים. אם מודה על חטאיו, יש לו מקום לבקש רחמים. בקשת הרחמים הגדולה ביותר צריכה להיות על ידי בכי. זה מאיץ את הבקשה, והשם שומע תפילה. בקשת התפילה נתנו שני פירושים, הבכי נתנו שני פירושים. התרגשות כדי שהלב יוכל בריכוחו להשתנות. ולמדנו מצד החוכמה שמדמה זה לשון מערב, שמלכות עולה לבינה. לאלו שמתחברים משה ואהרון, ואז אפשר לבוא לגאולה. כי באמת רק מצד השקפה מלאה, כמו שרואים בסנה, שהסנה בוער ואיננו קל, שזה בית הפכים בנושא אחד, זה רק בשכל הגבוה, משה רבנו עוד יכול לראות. אבל איך הוא יפעל את זה, הוא לא יודע, כי הוא כבד פה, הוא כבד לשון. האנוכי שלי אומר, אני מכיר השקפה עליונה, אבל פעולה אני לא יודע. אומר לו, אהרון יהיה לך מצד הדין, דהיינו מצד, הוא יהיה לך לפה, ואתה תהיה לו לאלוקים. אז אדם צריך להודות על חטאיו, ואם מודה על חטאיו, נפתח הפתח, אם לא, נסגר הפתח, והצורה שבה הוא מודה צריכה להיות בצורה מלאה, כמו שדוד המלך עשה, והתורה היא זו שמלמדת אותנו את דרכי המלך לעשות את זה כראוי. באותו הקשר,
זה אמר רבי יחיא. באותו הקשר אומר רבי יוסי, שרחל שהיא השכינה הקדושה, היא מבכה על בניה, דהיינו היא בוכה, היא מעלה מן ממטה למעלה, והיא מבכה על בניה ומנהמת להתנחם, כשהיא רואה את בית המקדש חרב ודם שפוך בו, וההיכל נשרף. אז היא מבכה על בניה כי איננו. בדרך כלל מהזוהר הקדוש, מה זה כי איננו? כי הקדוש ברוך הוא איננו. וזה קשור לישע מרבה. וזה קשור גם לכך שאדם לא מודה על הפרטיות שלו שנבדלת מהשם, ולא כואב לו על זה, הוא לא בוכה על זה, אז הוא לא יכול להתקרב חזרה לשם, אין לו פתח לתשובה. לכן לגאוותנים אין פתח לתשובה. רחל היא השכינה הקדושה. שואל רבי חייא את רבי יוסי, למה לא אומר השכינה הקדושה? רבי יוסי עונה לו, מכיוון שמדובר בלשון שהוא לא גלוי לגמרי, ונתן לו גם עוד פסוקים לראות שזה כך. כמו ויהב רחל את... ויהב יעקב את רחל, שואב את השכינה הקדושה, אבל לא אומר את רחל, וכן הלאה. אז זה מה שלמדנו עד כה, ובשור הבא, בעזרת השם, אנחנו נמשיך את רחל מבכה על בניה.